אנחנו ממשיכים עכשיו למוסף הכלכלי שלנו, אנליסט מתן חודרוב, אתה בודק הערב מי הם העובדים ונבחרי הציבור ברשויות המקומיות ששכחו כמה נוח לשלם בעצמם את הארנונה. כן, תמר, אם את או אני לא נשלם ארנונה, בעיריות כבר יוציאו נגדנו צו לעיכול חשבון הבנק בתוך כמה חודשים. אבל מה קורה כשהחייבים הם עובדים ונבחרים בשלטון המקומי עצמו? דוח פנימי של משרד הפנים שהגיע לידי אנליסט חושף שביותר מ-100 רשויות אלפי שכירים, ואפילו חברי מועצה מכהנים, מעכבים כבר במשך שנים ארוכות מיסים ואגרות בהיקף של מעל 100 מיליון שקל. היישובים שבראש המצעד הם לאו דווקא החלשים בארץ, והרשימה כוללת בין היתר ערים כמו רמת גן ונס ציונה. אז איפה העובדים לא שילמו ארנונה בזמן שלכם עשו את המוות, גם על חובות קטנים? הנה הכתבה שהכנתי עם הילה יעקב ונועם חוגי. אין לנו איזשהו גב כלכלי. אני עושה שעות נוספות מעבר ללימודים שלי כדי שאני אוכל לעשות הקניות בסופר. בין עבודה למבחן בחוג למדעי המדינה בירושלים, סיוון, סטודנטית לתואר ראשון, גילתה פתאום שהעירייה עיקלה לה את חשבון הבנק. הייתי מאוד מופתעת, במיוחד כשדאגתי לשלם את הארנונה עוד בינואר בתחילת השנה, להגיע למצב שמעקלים לך את החשבון, שאין לי עליי כסף כדי לחיות. יחד עם עוד שותפים לדירה, סיוון שכחה לעדכן שחוזה השכירות חודש, וכך נזקף לה בטעות חוב ארנונה של כ-1,800 ש"ח. בחודש הזה אני עם חשבון מעוקל, אחרי שבועיים כבר לא יכלתי גם להשתמש בכרטיס האשראי שלי, ובתור סטודנטית צעירה שמבססת את עצמה כלכלית, לא יכלתי לעשות שום דבר. סיוון כמובן רצה להסדיר את הרישום בעירייה והעיכול בוטל, אבל מתברר שיש דווקא מי שלוקחים את הזמן בתשלום הארנונה. כ-3,600 עובדים ברשויות עצמן, לפעמים גם חברי מועצת העיר שגוררים כבר שנים חובות ביותר מ-100 מיליון ש"ח, וממשיכים במקביל לקבל משכורות מאותה הקופה. דובר פה על אנשים שמתפרנסים מהקופה הציבורית. אז כשזה מגיע לקבל כסף, אין להם בעיה. אבל כשהם צריכים לשלם, פתאום הם לא משלמים את החוב שלהם. בדוח פנימי של משרד הפנים מפורטות מאות דוגמאות שבהן רשויות אינן פועלות לגבות כספים מנבחרי ציבור ומעובדים, בזמן שאחרינו, כבר ראיתם, הן רודפות עם מעקלים וריביות מנופחות. מדובר כאן בחברי מועצה שלא משלמים ארנונה. תחשבו על חבר כנסת שלא משלם מס הכנסה. התופעה הזאת היא בלתי אפשרית. המסמך שהגיע אלינו אינו כולל שמות של חברי המועצות, ובכל זאת איתרנו כמה מתוכם. למשל דורון אלחרר מסיעת למען אחי במגדל העמק, שמחפש אחראים אחרים לעובדה שנצברו על שמו חובות ארנונה. יכול להיות שיש איזשהו חוב, יש לי מטפל בכל הנושא של התשלומים השוטפיים. וצריך לברר איתם. אני הייתי מצפה מחבר מועצה שאם יש לו חוב, אז הסדיר את זה בהקדם, אתה יודע, לא... ברור. סביר להניח שכבר אין שום חוב. בדקתי עם אשתי, מסתבר שהיא מרדמה אולי קצת בשמירה. אבל אתה בתור חבר מועצה אמור לשמש דוגמה לאזרחים. ואישה לא עושה קניות, אישה לא אחראית במשק הבית. למה צריך להגיע מלכתחילה למצב שבו לחבר מועצה יש חוב? קוראים תקלות. מה, סוף העולם? או המקרה של יאיר דידי, חבר במועצת רמלה, שרק תוך כדי הליך משפטי הגיע לפשרה עם העירייה על תשלום חלקי בלבד בסך 25,000 שקלים. אז הייתי חייב, אבל שילמתי, לא טוב. זה טוב ששילמת, אבל זה לא טוב שהגעת לסיטואציה כזו. למה אתה לא הולך ליאיר שם עוד חבר מועצה, שהיה חייב 500,000 שקל, והגיעו איתו לפשרה, שילם 10,000 שקל, ונגמר הסיפור איתו. אותם נבחרי ציבור מחליטים על הכסף הזה, מחליטים לגבות אותו, עושים דילים ביניהם על חלוקה של הכסף. בסוף אותם אנשים גוררים אחריהם חובות של עשרות ומאות אלפי שקלים לרשות שבה הם מכהנים, זה פשוט שערוריה. אבל לא רק נבחרי ציבור ברשויות חייבים להן מיליונים בארנונה, דוחות חנייה, מים ואגרות שילוט. גם העובדים בעיריות עצמן, למשל כ-80 באשדוד, לא שילמו בזמן את המס העירוני בהיקף של 4.5 מיליון שקל. דובר פה על עשרות עובדים בעירייה שאתם לא גובים מהם חובות. שמעתי על זה, גובים מהם חובות, אבל לא משנה, אסור לי לדבר עם תקשורת אם אתה לא עובר את הדובר שלך. אבל איך את מצפה שתושבי אשדוד ישלמו חובות לעירייה בזמן שאפילו העובדים שאמורים לעמוד בחלון הראווה לא משלמים? לא תמיד מה שאתם מציגים זה בדיוק מה ש... אז הנה אני נותן לך הזדמנות לתקן. אני אומרת לך, וגם מה שאני אגיד לך, אתה תשדר מה שנוח לך.
בהוד השרון, 131 שכירים במנגנון העירוני, מעכבים במשך שנים ארוכות יותר מ-4 מיליון שקלים. וכאן, בנס ציונה, השיאנית, יש 54 מועסקים שסוחבים כבר שנים ארוכות, חובות בקרוב ל-8 מיליון שח. עובד שמקבל 3,000 שקל, במקסימום 5,000 שקל, והוא חייב 20,000 שקל, אני יכול להגיד לו, תשמע, תסגור את הבסטה, תבוא, אל תבוא לעבוד פה, אז הוא משלם 1,000 שקל, זה לא נמחק, הריביטים הם מאוד גבוהים. יש לך בסוף 7,700,000 שקלים חובות של עובדי עירייה לא משולמים. אתה עובר תהליך חוקי על מנת לגבות את החוב הזה, אבל אתה לא תסגור להם את הבית. מבין ראשי הרשויות שאליהם פנינו, הסכים לדבר רק יוסי שבו, ראש עיריית נס ציונה, למרות שמצבו על הנייר הכי גרוע. כל אחד מהעובדים שמפגרים בתשלומים כאן, סוחב על הגב חוב ממוצע של 142,000 שח. דבר אחד, אני דוגל בו לאורך 25 שנה שאני בעירייה. כן. לא מוחקים חובות. למה? בסוף הנינים ישלמו. דווקא נס ציונה מכל העיריות בארץ, היא במקום הראשון בחובות ארנונה לא משולמים. אנחנו אלופים בהכל, גם בזה. מה אפשר לעשות? ולא פחות מעצם קיומם של החובות, מדהימים כאן הסכומים שאליהם הם התנפחו. כאן ברמת גן, למשל, 65 עובדי העירייה לא שילמו ארנונה בהיקף של כ-3 מיליון שקלים. המשמעות, כל אחד מהם סוחב לא פחות מ-46,000 שח בחוב לקופה העירונית. שלום, מה שלומך? בוא, אתה יכול להיכנס. בכיף. כל העובדים האלה נמצאים בטיפול משפטי, בעיקולי מסכורת. אם מהם אתם לא מצליחים לגבות את הכסף, אנחנו... מה יגיד התושב הפשוט ברחוב? קודם כל אנחנו הגענו למסכורת שלהם, וכשוב אני אומר, יכול להיות שמדובר באמת בסדר גודל של 3-4 עובדים, שהם מכילים את רוב החוב הזה. אבל אם אנחנו נסתכל על כל שאר ה-60 עובדים, אני חושב ששם ההתפלגות היא די סבירה ודי הגיונית. עוד שנה, כשנבוא ונסתכל מחדש על הנתונים, מה לדעתך יקרה למצבת החובות? אני עושה את כל המאמצים לגבות מעובדי עירייה כשם שאני גובה משאר תושבי העיר. כשעובדי עירייה לא משלמים ארנונה, המשמעות היא שלעירייה יש פחות כספים. השירות לתושב נפגע. במקרים אחרים, עד רבה העירייה מעלה תעריפים, ואלו שכן משלמים ארנונה נפגעים פעם שנייה מתשלום עודף של ארנונה. מה קורה בערים הגדולות, תשאלו? בבירה ירושלים, שהתלוננה על מחסור בתקציבים מהאוצר, 411 עובדים חייבים ביחד לקופת העירייה 4,300,000 שח. חלק מהחובות מתברר בני יותר מ-10 שנים. בתל אביב יש שכיר אחד שמעכב גם היום תשלומים ב-236,000 שח. וזו אגב לא הערה ראשונה שהעירייה סופגת בעניין. שנסכם, לפי נתונים של משרד הפנים, 43 רשויות תראו לא פעלו כנדרש לגביית חשבונות ארנונה או מים מנבחרי הציבור. וב-110 כאלה, 44% תראו מהשלטון המקומי כולו, עובדי העירייה חייבים לכסף. גם פה קבור הכסף של כולנו. הפתרון הראשון זה נושא של שקיפות. ברגע שהתושבים ידעו שברשות שלהם נבחר ציבור לא משלם ארנונה, הם יוכלו לבוא לקלפי עם קצת יותר מידע. בהחלט אפשר לשקול את האפשרות לפרסם את השמות. למה לא? הם בחרו להיכנס לעין הציבור, הם בחרו לעמוד בתוך מועצה שרצה לעירייה, הם רוצים שהציבור יכיר אותם. קדימה. ובזמן שבשלטון המקומי עובדים ונבחרים לא משלמים ארנונה, העיכול מגיע דווקא לסיוון, הסטודנטית שקיבתה לשרוד את תשלומי שכר הלימוד לאוניברסיטה. היא נתקעה עם חשבון בנק חסום, כשאנשי העיריות עצמם רק הולכים ומגדילים בכל שנה את החובות. לא יאמן, מתן, אתה מביא את תגובת העיריות. כן, מעיריית רמת גן נמסר שהיא אוכפת את חובות עובדיה בדיוק כפי שהיא אוכפת את החוק נגד כל תושב אחר. יובהר כי נכון להיום עומד סכום החובות המצטבר של העובדים על כ-2 מיליון שקלים, מתוכם כ1.5 מיליון נחלקים בין 6 עובדים בלבד. מה אומרים בעיריית אשדוד? העירייה פועלת בכל הכלים על מנת לגבות חובות, אך ככל שהמאמץ אינו מניב פרי, עליה למחוק את החובות מהספרים. רוב החובות שנמחקו בשנה האחרונה ישנים ובוצעו לגביהם לפני כן כל הליכי הגבייה האפשריים. ומעיריית מגדל העמק נמסר, חובם של חברי המועצה כבר טופל והוסדר. התגובות מאחורינו, הבעיה עדיין כאן. מתן, תודה.